טוב רבותיי, אנחנו עכשיו יורדים לכיוון נחל יששכר. יש פה עלייה מטורפת. ירידה, אתה מתכוון? ירידה מטורפת. לא, תכף. בינתיים זה לא נראה כזה עצבני, אבל תכף נגיע לאקשן האמיתי. לא, תראה את השיפועים. תראה איפה אנחנו. בסדר? וואו. תקשיב לזה, אין לך עיניים בראש? לא, אני לא רואה את השם. שבר פה הדברים בסוף, באמת, ששם פה להם. הכל נשבר, כבר נראה לי הביצים שבורות. אתה יכול לעשות מחבת בתוך הצידנית. יש לי הרגשה שמאחורי זה יש משהו מפחיד. מאחורי מה? מאחורי הדבר הזה שם. לא? לאט, אתה מדבר פה עם חיית שטח סוזוקי. ואדם 30 שנה מטייל בשבילי ארץ ישראל, מה יכול להיות? אתה מצלם בירידות? הכל מצולם ומתועד. אנחנו היום צריכים פה את יוסי סמורה שיהיה איתנו. יוסי סמורה. זה אביך שיחלה ויבדל לחיים ארוכים. מה זה הבקר שמה? בקר. בקר אתה אומר. אין מצב לקחת איזה נתח הטוסיק שלה? לעשות עליהם. רגע, שנייה, תן לי לעשות זום על הבקר, שאנשים יראו פה בקר משובח. זה לא בקר משובח, שמנים. אני לא כל כך יודע אם הוא משובח. למה לא משובח? למה? שמנים, אחי. מה שמנים? שמנים. נראה לי שזה משפחה. בקר? מה אתה רוצה? זה לא בקר, זה פרות. מה זה פרות? תגיד, פרות זה לא לא משעמם בקר? להם לחיות פה ככה לבד. תאמין לי, הלוואי עליי חיים כאלה בשטח. אוקיי. אורייט. אנחנו אמורים להגיע לנקודה נוספת. וואו, תראה איזה שיפוע. שם לב? וואו, אותו ככה, אחי. שיפועים יש פה. אלוהיסט, תראה איך הוא עשה? לא יודע. חלילה לאללה. בסדר, הוא יכול לרדת פה. בשביל הסמורה איזה שטויות. איפה הנחל בסופו של דבר? דני, רצית פרה? נו. הנה. או, איזה פרה. בוא נלך אליה שנייה. תנגח אותך. היא לא עושה כלום, בוא'נה, זה פרה, יא טמבל. זה פרה, נו. למה את משתינה? תראה, עושה פיפי. רגע, תגידי שלום, תגידי משהו. מה היא עושה? היא משתינה. משתינה עליך כן. איזה זרם.